דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט, אולם תצוגה ברחוב חומה ומגדל 5 תל אביב, ריינג' רובר ספורט 2024, חדש 0 קילומטר, יבוא מקביל, פלאגין הייבריד, מנוע 3,000, 460 כוחות סוס, מגיע מאובזר בהכל, ג'נטים 22, זה גם הדגם הכי מפואר, זה ה-SE דיינמיק, רכב מושלם, איזה פנים יפה, מסאז'ים, חימום, קירור, כל המצלמות, מסכים מאחורה, שומעים מתכווננים. יש לנו במלאי אפור ולבן גם.